מסע נינווה, ספר חזון נחום האל קושי. אל קמנו ונוקם אדוני, נוקם אדוני ובעל חמה, נוקם אדוני לצריו ונותר הוא לאויביו. אדוני ערך אפיים וגדול כוח, ונקה לא ינקה, אדוני בסופה ובסערה דרכו, וענן אבק רגליו, גוער בים ויבשהו, וכל הנהרות החריב, אומלל בשן וחרמל, ופרח לבנון אומלל. הרים רעשו ממנו, והגבעות התמוגגו, ותישא הארץ מפניו, ותבל וכל יוש ובה. לפני זעמו מי יעמוד, ומי יקום בחרון אפו? חמתו ניתחה כאש, והצורים ניתצו ממנו. טוב אדוני למעוז ביום צרה, ויודע חוסבו, ובשטף עובר קלה יעשה מקומה, ואויביו ירדף חושך. מה תחשבון אל אדוני? קלה הוא עושה, לא תקום פעמיים צרה, כי עצירים סבוכים וכסובעם סבועים, וכלו כקש יבש מלא. ממך יצא חושב על אדוני רעה, יועץ בליעל. כה אמר אדוני, אם שלמים וכן רבים, וכן נגוז ועבר, ועניתיך לא אענך עוד, ועתה אשבור מותהו מעלייך, ומוסרותייך אנתק, וציווה עליך אדוני, לא יזרע משמך עוד, מבית אלוהיך אחרית פסל ומסכה, אשים קבריך כי קלות. פרק ב'. הנה על ההרים רגלי מבשר משמיע שלום. חגי יהודה חגייך, שלמי נדרייך, כי לא יוסיף עוד לעבור בך בליעל, כולו נחרט. עלה מפיץ על פנייך, נצור מצורע, צפה דרך, חזק מותניים, אמץ כוח מאוד. כי שב אדוני את גאון יעקב, כי גאון ישראל, כי וקקום בוקקים, וזמוריהם שיחתו. מגן גיבורהו מאדם, אנשי חיל מתולעים, באש פלדות הרכב ביום החינו, והברושים הורעלו. בחוצות יתהוללו הרכב, ישתקשקון ברחובות, מראהן כלפידים, כברפים ירוצצו. יזכור אדיריו, יקשלו בהליכתם, ימהרו חומתה, והוכן הסוחך. שערי הנהרות נפתחו, וההיכל נמוג, והוצב גולתה הועלתה, ואמהותיה מנהגות כקוליונים, מתופפות על לבביהן. וננבה חברכת מים ממהי, והמה נשים, עמדו עמודו, ואין מפנה, בוזו כסף, בוזו זהב, ואין קץ לתכונה, כבוד מכל כלי חמדה. בוקה ומבוקה ומבולקה, ולב נמס ופיק ברכיים, וחלחלה בכל מותניים, ופני כולם קיבצו פרור. איים מעון אריות ומרעהו לכפירים, אשר הלך אריה לוי, שם גור אריה ואין מחריד. אריה טורף בדי גורותיו, ומחנק ללבעותיו, וימלא טרף חוריו, ומעונותיו טרפה.
הנני אלייך נאום אדוני צבאות, והבערתי ועשן רכבה, וכפירייך תאכל חרב, והכרתי מארץ תרפך, ולא ישמע עוד כל מלאכך. פרק ג' הוי עיר דמים, כולך כחש, פרק מלאה לא ימיש טרף, כל שוט וכל רעש אופן, וסוס דוהר ומרכבה מרקדה. פרש מעלה ולהב חרב וברק חנית, ורוב חלל וכובד פגר, ואין קץ לגבייה, וחשלו בגבייתם. מרוב זנוני זונה טובת חן, בעלת כשפים, המוכרת גויים בזנוניה, ומשפחות בכשפיה. הנני אלייך נאום אדוני צבאות, וגילתי שולייך על פנייך, והראיתי גויים מערך וממלכות כלונך, והשלחתי עלייך שיקוצים וניבלתיך ושמתיך כרואי, והיה כל רואייך ידוד ממך ואמר, שודדה ננבה מי ינוד לה, מאין אבקש מנחמים לך? התתבי מינו אמון, היושבה ביאורים, מים סביב לה, אשר חיל ים מים חומתה, כוש עצמה ומצרים ואין קץ, פוט ולובים היו בעזרתך. גם היא לגולה הלכה ושבי, גם עולליה ירוטשו בראש כל חוצות, ועל נכבדיה ידו גורל, וכל גדוליה רותקו וזיקים. גם את תשקרי, תהי נעלמה, גם את תבקשי מעוז מאויב. כל מבצרייך תאנים עם ביקורים, אם ינועו ונפלו על פי אוכל. הנה עמך נשים בקרבך, לאויבייך פתוח נפתחו שערי ארצך, אכלה אש בריחייך. ממצור שאביא לך, חזקי מבצרייך, בואי בתית ורמסי וחומר, החזיקי מלבן. שם תאכלך אש, תחריתך חרב, תאכלך קיילת, התכבד קיילת, התכבדי כארבה, הרבית רוכלייך מכוכבי השמיים, ילק פשט ויעוף, מנזרייך כארבה, ותפסרייך כגובגובי החונים בגדרות ביום קרה, שמש זרחה ונודד, ולא נודע מקומו הים. נמו רועיך מלך אשור, ישכנו אדיריך, נפושו עמך על ההרים ואין מקבץ, אין קהה לשבריך, נחלה מכתך, כל שומעי שמעך תקעו חף עליך, כי על מי לא עברה רעתך תמיד.